שלום, שמי אבישאול אפרים ואני הבעלים של קופי דאטה, מכון העתקות ודפוס דיגיטלי באשדוד ובקריית מלאכי. מה שמאוד מייחד אותנו זו היושרה המקצועית וכמובן המקצועיות. יש לנו סיסמה שאומרת, ההתמחות שלנו היא ההצלחה שלך. משפט זה ממצא את ההתחייבות שלנו ללקוח לעשות את המיטב ברמה המקצועית ביותר למתן פתרונות דפוס וצילום תוכניות בכל עבודה גדולה וקטנה. רוב העבודות מתבצעות מהיום להיום, כולל הזמנות לאירועים, פליירים, פנקסי חשבוניות וכיוצא באלה. כמובן שאנחנו מבצעים גם עבודות בכמויות קטנות ביותר, כמו הדפסת פוסטרים והדפסות על קנבס, באיכות גבוהה ביותר. אני וצוות קופי דאטה נשמח לתת לכם את השירות המקצועי ביותר שנוכל כדי שתצאו מרוצים מאיתנו.